שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני רוצה להראות לכם ערכת רקמה, משהו שהתחלתי לרקום, ולהראות לכם איך אני רוקמת. עכשיו, אני לא מלמדת אתכם איך לרקום, כי אין לי מספיק ידע וניסיון בזה, אלא אני פשוט חולקת איתכם את מה שאני יודעת ואיך שאני יודעת לעשות ואיך אני עושה. אז דבר ראשון, לפני החישוק רקמה, יש פה חלוקה כזאת, פסים כאלה, שבכל ריבוע יש 100 משבצות שרוקמים עליהם. עכשיו, אני לא הולכת לפי הסדר הזה, כל רוקמת ריבוע ואז עוברת ריבוע ואז עוברת ריבוע. לא, אני קודם עושה צבע מסוים, אחר כך עוברת לצבע אחר בתוך החישוק, שאני קולעת לתוך החישוק את ה... אוקיי, עכשיו ככה, את החישוק אני שמה, זה את המחט, נעזוב רגע, אני אראה לכם מחט אחרת, את החלק הזה בלי הסוגר אני שמה למטה, ומלמעלה אני תופסת את עשה שזה יהיה לי טוב, לא חשוב, ואני תופסת את ככה אני מניחה. ותפסתי, ומהדקת ככה, מסובבת את הבורג שיש פה, מהדקת. כן, לאחר שהדקתי וסובבתי את הבורג, ככה זה כלו לי בתוך העבד, הקנבס, כלו לי בתוך החישוק רקמה. אוקיי. טוב, עכשיו יש לנו פה ארגונית כזאת עם הצבעים. Okay. זה ארגונית עם הצבעים. Okay. צבע מספר 1 זה אדום, מספר 2 שחור, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה לא להתייחס לזה. לא להתייחס לזה. רק מה שהמספרים, יש פה 26 צבעים. עכשיו, גם התרשים של הרקמה מודפס על הקנבס. ואיך אנחנו יודעים באיזה צבע איפה לרקום? לפי הסימונים פה. אוקיי? פה יש על הקנבס, יש פה סימונים. למשל, איפה שיש כזה ריבוע ירוק, שזה כל זה, אוקיי? זה צבע מספר 26. אנחנו מסתכלים מה זה צבע מספר 26, זה לבן. אוקיי? אז פה אנחנו רוקמים איפה שיש ירוק,
צריך לרקום בצבע לבן. עכשיו יש פה גם כן ספר, זאת אומרת פה 26, פה 26, פה 26, כי כנראה פה צריך הרבה צבע לבן, אז הם שמו פה הרבה צבע לבן. זה חוט כותנה, ואני אקח בכל ככה כמו גוש חוטים כזה, זה לא חוט אחד, זה 6 חוטים דקים. אז פשוט מה שאני עושה זה כבר הוצאתי גוש מראש, אוקיי? וכמו שאתם רואים פה מקרוב, אני אראה לכם, יש פה מין פיצולים קטנים כאלה, זה מתפצל לעוד חוטים. בשלוש כבר השתמשתי, רקמתי, ויש פה עוד 3, אז אני פשוט תופסת בקצה, אוקיי? ופשוט מושכת את החוט וזה יוצא לי בקלות. הנה, זה החוט הלבן. עכשיו אני אקח מחט, נמצא אותו, יש לי פה משחיל חוט, אני אראה לכם איך להשחיל, ויש לי פה את המחט. הערכה הגיעה לי עם שתי מחטים, אוקיי? אז הוצאתי את החוט, עכשיו בשביל שיהיה לי קל להשחיל, יש פה משחיל מחט, זה המשחיל מחט, ופה יש את החור של המחט. אני מכניסה את המשחיל ככה לתוך המחט, אוקיי? יש פה מין וף כזה, ואני מכניסה לבפנים את החוט ומושכת, ונכנס לי החוט לבפנים. הנה, ככה השחלתי את המחט. עכשיו אני מחלקת ככה את החוט לשתיים. זה ככה, פה זה המחט, ופה קושרת שתי קצוות לקשר. הנה, זה וזה הקצה, קשרתי, כי צריך לרקום במספר קנבס הזה של מספר 14, בגלל שזה ריבועים קטנים, אז רוקמים בשתי חוטים. עכשיו אני הולכת, למשל יש פה, הנה אני ארקום את האזור הזה, את האזור פה איפה שירוק, שזה מספר 26 חוט. אז הנה אני מכניסה את המחט, ומושכת את החוט מאחור. זה, הנה, הוצאתי מאחור, ומאחור יש לי קשר. אוקיי? מה שאני עושה, אני ככה הולכת, לא הולכת, לא מכניסה למטה. לא מכניסה למטה את המחט, אלא באלכסון.
אוקיי, ומושכת. אוקיי, יש לי חצי x. אוקיי, עכשיו מאחורה בשביל שה... זה לא יצא לי. יש פה מחת אחרת, זה לא קשור. בשביל שה... חוט לא יצא לי, הרי יש לי פה שתי חוטים, נכון? אני פשוט מכניסה את המחת בין שתי החוטים ומושכת, ואז הנה החוט לא בורח לי לשום מקום, זה תפוס ממש טוב. הנה, וככה יש לי כבר חצי x, מכניסה את המחט לחור, מושכת את החוט ומכניסה לפה. הנה, יש לי כבר x1, זה חצי איקסים 2, ובואו נשלים לאיקסים. בשביל שאיקס יהיה לי ישר, אז אני ככה נכנסת עם המחט בין שתי החוטים האלה, נכנסת לחור ומושכת, ואז יש לי איקס ישר. אז אני אמשיך לרקום לי, ואני אשמח אם תעשו לייק, תירשמו לערוץ שלי, וכמובן תשאלו אותי שאלות. תשאלו אותי שאלות, תגיבו, ואם יש משהו שלא ברור ואתם רוצים שאני אסביר, אז בבקשה תרשמו את זה בתגובות. אני מאוד אשמח לתגובות ואני מאוד אשמח לעזור. להתראות בסרטון הבא.